ההיסטוריה הישראלית שלנו המון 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 סיפורים ותופעות מעניינות שונות ומשונות, שלפעמים אנחנו לא מספיק קולטים אותם, אנחנו עוברים לידם בלי לעצור להרגיש אותם. למה אני מתכוון? מספר חודשים לאחר המלחמה מתחננת משפחת אפשטיין מכל ישראל וגלי צה"ל להפסיק כבר להשמיע את השיר הזה שכל היום מתנגן בפאטוס וכל הערוצים. כל היום השיר הזה מתנגן וחופר וחופר, וכל פעם שהם שומעים את זה ברדיו נחמץ ליבם. כל ישראל בהתחלה לא מסכים, אחרי זה הוא מצליח להפסיק לתקופה, להפסיק את השידורים של השיר הזה, אבל הקהל דורש והוא חוזר לסורו. מה זה השיר הזה ולמה שאתם כך כועסים עליו או מתרגשים ממנו, כמובן קשור לסיפור הבא שלנו. תוך כדי הלחימה שמתבצעת כאן, הלוחמים בורחים מכל הכיוונים, מנסים למצוא מחסה או צמוד לבתים או ממש בתוך הבתים. הקומות העליונות של הבתים נפגעות וגם מתוכם יש צפצועים, וכאן ממש במרחב הזה שעוד לא מצאנו יש מקלט, והמקלט הזה מלא עד אפס מקום. דוחפים לשם קומביזונים וסמיכות סקאביאס וסדינים ומבצעים חוסמי עורקים וכיבויים לפצועים, והמקלט הזה מפוצץ עד אפס מקום. אחד מהפצועים שנצמד לאותו מקלט מבחוץ כי אין לו מקום זה הידוע יוסף חגואל. יוסף חגואל נצמד אל הקיר, הוא שומע את השריקות הולכות ומתקרבות והוא לא מצליח להרים את עצמו. הוא נפגע כמו מפצמ"ר קודם ברגליים והוא מנסה להרים את עצמו ונופל. ופתאום נשמע שריקה מאוד מאוד קרובה וכולם צורכים לברוח בכל הכיוונים, כמעט כולם גוררים את עצמם המון שמושכים אותם, מלבד יוסף חגואל שלא מצליח. פתאום החובש שהרגע היה לידו טיפל בו במקום לברוח, גורר עליו, נשכב עליו. ויוסף מתאר לי לפני שנה, אני שומע את השריקה הולכת ומתקרבת, אני מרגיש פיצוץ אדיר, אני מרגיש שהגוף שלי נקרע לחתיכות, אני יוצא מעיניים, אני אפילו לא מעיז, מצלמים, כן? כן. אני אפילו לא מעיז לפתוח את העיניים כדי לא לראות מה קורה לגוף שלי, הוא פשוט מאוד קרוע לחתיכות. אני פוקח את העיניים ואני לא רואה לידי אף אחד, ואני שואל, אומר לחבר'ה שלידי, תצילו אותו. אם לא, על מי אתה מדבר? אומרים, תצילו אותו, פה לידי, הרגע היה פה לידי. אומרים, על מי אתה מדבר? אומר, לא יודע, היה פה איזה חובש, תצילו אותו. אם לא, אין לנו מושג על מה אתה מדבר, אתה פה לבד, והוא שומע שצועקים על יוסף עצמו, על אותו אחד שמדבר הרגע, הוא מסוכן, תפנו אותו. מסוכן, זה אומר, הוא בגסיסה. מפנים אותו לבית החולים, ורק עבור כמה ימים מסתברת לו עוצמת הטרגדיה. אותו שלמה אפשטיין, שהרגע גהר עליו וחיבק אותו וגונן עליו בגופו, כבר אינו בין החיים. למעשה הוא ספג את הפגיעה הישירה ונהרג במקום, ודווקא יוסף חגואל עצמו חייו ניצלו בזכות שלמה אפשטיין, החובש. ליוסף מאוד מאוד קשה עם התופעה ועם המציאות הזו שמישהו בחר במודע לחלוטין ולא במקריות ברחוב להעניק את החיים שלו בשבילו. כל יום שעובר הוא עם איסורי מצפון הולכים וגוברים, ולא רק איסורים שלו, איסורים בחוץ. איך אני יודע שהיו איסורים בחוץ? לפני שנה בערך, כשאני פוגש את יוסף תוך כדי סיור, כשאני עם קבוצה, הוא מספר את כל מה שזה, והוא מספר את כל מה שעכשיו אמרתי לכם, וכשמגיע לסוף, הוא מתאר מה קורה אחרי הפציעה שלו, הוא כזה מבליע מילים ואומר, והיו כל מיני דברים ואין מה לספר. אמרתי לו, מה זה אין מה לספר? אנחנו פה אין כבר לספר? הוא אומר, נדלקתי, אמרתי, יש פה איזה משהו שאני חייב לגלות, והתקשרתי אליו. שבוע אחרי האירוע, אחרי המפגש איתו, התקשרתי, אמרתי לו, שלום, יוסף, קוראים לי יפתח, ראיתי שבוע שעבר, עם קבוצה, אבנר, עניינים, זכר. אמרתי לו, אתה חייב לספר לי מה היה אחרי. הוא אומר, אתה בטוח שאתה רוצה לשמוע? אמרתי לו, ברור. הוא אומר, תקשיב טוב. אחרי תקופת הלחימה, המשפחה של שלמה אפשטיין כל כך כעסה עליי, וכל כך היה לה קשה איתי, שלא הסכימו לשמור איתי על קשר בשום צורה ואופן כלשהו. פשוט לא הסכימו לתת לי יחס או מפגש איתם, ואני לא ויתרתי, ניסיתי בכל מיני דרכים וזה לא הלך. בשלב אמרתי, טוב, המשפחה זה משפחה, אבל שלמה הוא אח שלי בדם, וכל שנה עליתי לקבר שלו ביום הזיכרון. כל שנה עליתי, ודווקא לא ראיתי שהמשפחה או משהו כזה, יכול להיות שלא גרים קרוב. לימים הכרתי בחורה בירושלים, הייתי סטודנט, התחתנו,
ונולד לנו בן ראשון. זה קרה ממש כמה ימים בודדים לפני יום הזיכרון. אשתי עוד בבית חולים, באשפוז. אני מתחיל לארגן את היציאה שלה. אני אומר לה, תקשיבי, לפני שאני מוצא אותך בבית חולים, אני חייב לקפוץ להר הרצל, שם קבור בחלקת 6 הימים שלמה אפשטיין, למטה, בסוגריים, אגב, הוא נקבר כאלמוני. הוא נקבר כאלמוני, לא זיהו את הגופה שלו, ורק אחרי שבוע-שבועיים, שהתחילו המשפחה שלו לברר איפה הבן אדם, התחילו לאסוף עדויות, ואז גילו שאותו אחד שהגוף שלו היה מרוסק מהמרגמה שנחתה עליו, זה שלמה אפשטיין החובש. אז זה בכלל לא היה ברור. הוא אומר, אני מגיע לקבר שלו ביום הזיכרון, אשתי בבית חולים, בן ראשון, וליד הקבר, פתאום פעם ראשונה אני רואה 2 בחורות. מסתכלות עליהם, מסתכל עליהם, בסדר, נחמד. אני מתחיל ככה לדבר עם שלמה, מתחיל לספר לו, ואני רואה שהם לידי מקשיבות לי כזה. הם שאלו אותי, מי אתה? אמרתי להם, מי אתם? אמרו לי, אנחנו בנות דודות של שלמה אפשטיין. מי אתה? הוא אומר, לא משנה, לא משנה. מי אתה? הוא אומר, אני יוסף חגואל. יוסף חגואל, הבחור שאותו הציל שלמה, אבל כן, אבל לא, אתה מתחיל כזה להסתנע. הוא אומר, לא, מעולה, סוף סוף אנחנו פוגשות אותך, סוף סוף אנחנו יודעים מי הבן אדם שהוא הציל. הוא אומר, באמת? אתם יכולות לעשות לי טובה? הוא אומר לו, מה? נולד לי בן, הברית שלו בעוד מספר ימים. אני מתחנן, מבקש, דורש מכם, שתנסו לברית עצמה להפגיש ביני לבין המשפחה של שלמה, ויותר מזה, ביני לבין אבא של שלמה, שהוא הכי קשה לו איתי. לא רק שאני רוצה לפגוש אותו, אני רוצה שהוא יבוא לברית ויהיה נוכח בה. והוא אומר, בקשתי התקיימה במלואה, הגיעו עשרות בני משפחה ממשפחת אפשטיין, כולל האבא בעצמו. לא רק שהאבא בעצמו הגיע, כאן הוא יושב, מחזיק תחת, נגיד על הברכיו, את התינוק, הוא הסנדק בכבודו ובעצמו, ואז המוהל, כאן עומד יוסף, והנה המוהל שואל אותו, ויקרא שמו בישראל, והוא אומר לו, שלמה בן יוסף. הוא פשוט ממשיך את חייו אל תוך הילד שזה עתה בא לעולם. הוא קורא לו שלמה חגואל. הוא אומר, אני מרגיש שקיבלתי צוואה שאני לא יכול לרגע אחד להתעתק ממנה. אני לא יכול לרגע אחד להיעלם ממנה. הוא המשך חיי, הוא הדבר שלי עצמי. והוא מספר לי, עכשיו אתה מבין מה לא יכולתי לספר לך שם מול כולם? אתה מבין גם את עוצמת הרגשות וגם את הקשיים שהיו בדרך כדי שאני אגיע לשלב כלשהו שאני יוכל לספר על זה שהבן שלי הוא שלמה. הוא אומר לי, שלמה לא מת. שלמה ממשיך מתוך הגוף שלי, מתוך הגוף שלי ושל אשתי, הוא ממשיך את החיים שלו, כי הוא נתן לי את החיים ולי יש פקודה להעביר אותם הלאה. במקרה נפגשתי עם יוסף לפני חודש, אנחנו לא מקרה, ושוב דיברנו וכו'. ואז הוא אומר, תגיד לי, איפה זה קרה הדבר הזה? כל פעם מספר את זה במקום אחר, כי אני לא יודע איפה זה קרה. הוא אומר, משל, ליד המקלט. הוא אומר, לא, איזה מקלט? הוא אומר, אתה נכנס לרחוב מלכי ישראל, בדיוק יש את המזלג הזה, או להמשיך על כביש אחד, או זה, איך שאתה נכנס בצד שמאל מקלט. אחרי זה היה לפני חודש, לא הספקתי לבדוק את זה. זאת אומרת, פה יש את המקום שאפשר לאתר כסיפור, אמרתי לו, אני יכול להתקשר אליך, אני כבר היום, אומר, תקשר אליי, אני כבר היום. אני אראה לך בדיוק איפה המקלט, איפה שכבתי, איפה שלמה אפשטיין שכב והציל אותי. ללא קשר בכלל, חיים להם 2 אנשים פה בארצנו הקטנטונת, דן אלמגור, אפי נצר, ומחברים להם שיר. דן אלמגור מחבר את המילים, אפי נצר לימים מלחין את מילות השיר. כשהשיר הזה הוא בכלל נכתב כנראה כרקע למלחמת קדש, למבצע קדש, כרקע לאיזה סקרב שהיה בתעלה או משהו במרחב שגם הוא בעצמו לא יודע לשחזר, כי סופר ומשורר בסופו של דבר הוא חי מעולם אסוציאטיבי. ושם יש סיפור על חייל ופצוע וגורם מרשרש, ובצורה מאוד מאוד אסוציאטיבית, לא יודע, ומקרית, לאחר מלחמת 6 הימים העם משווע לשירים. בדיוק באותה תקופה השיר הזה עובר את ההלחנה שלו, הוא עולה לכל גלי היתר, נכון? ולמעשה, בלי לרצות... אתה מכיר את הסיפור של יוסף שלמה? לא הבנתי? הוא לא, בכלל לא הכיר, נכתב הרבה שנים בכלל לפני מלחמת 6 הימים, באופן מאוד מקרי, או שלא מקרי, עם ישראל בוחר לחבר בין יוסף חגואל לבין שלמה אפשטיין. יש לי, רק בוא נראה אם האיכות טובה. הרבה לפני, ללא קשר. תודה. הם התקדמו לאט
רגוע מנגד הנהר וגומר מרשרש פתאום רעם ברק אחד צעק פצוע אני כבר בא ענה לו החובש עלינו על מוקש צעק אז הפצוע אני כאן לצדך ענה לו החובש